הערב הזה עוד מיוחד. ערב של להודות על הניסים שהקדוש ברוך הוא עושה לנו יום יום, רגע ברגע. חג החנוכה זה נס בפני עצמו. אני אשאל אתכם שאלה שמי שיענה בסוף שאלה יקבל את הדיסק שלי בחינם. מי שיענה על השאלה שאני פותח איתה יקבל את הדיסק שלי בחינם. זה הדיסק. אחד יקבל הפותר נכונה את השאלה. תכף אני אמתח אתכם, נראה מה השאלה. תכף, כן. יש לנו גם זמרים אורחים רבותיי, הכישרונות הצעירים של הדור הבא. דון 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 דון. שירו איתם איתם את השיר הזה.